עם זהב, כסף ערד של שיעי פייגנבוים. שוקולד בן דמאסטיק. ואנחנו במגרש בנתניה, שם מכבי נתניה מצליחה עם כדור מצוין של אלי מוחמד לויקי כחלון לעלות ליתרון 1-0 בדקה 39. אותו כחלון סופג כרטיס צהוב שני ששולח אותו למקלחת מוקדמת עם כרטיס אדום, שוב דומה לשער הראשון, עושה את התנועה שלו. שלומי בן אברהם נמצא קרוב, אבל אנחנו כאן בתחושה שהייתה פה החמרה. הוא סופג את הכרטיס הצהוב השני שלו עם מבחן מאוד משמעותי במחצית השנייה עבור חניכיו של סלובודן דראפיץ'. זה קורה בדקה 45 ומכבי נתניה חוזרת למשחק הזה כאשר היא יודעת שרמת גן קרוב לוודאי מסיימת את המשחק שלה בטייקו, אקו מנצחת, ומגן אחד כבש, ערן לוי עם אסיסט מצוין, פעם אחת תנועה נהדרת, וכאן קובי מור בדקה 93 קובע את תוצאת המשחק. כחלון וקובי מור, שני מגינים. שני מגינים קובעים את תוצאת המשחק. ורן לוי, רן לוי שמפרגן בגדול, ואתה יודע מה? כל הליגה הלאומית, שחקנים צריכים ללמוד מהדבר הזה. לפרגן ולנצח את המשחק. אתה חושב שאפשר ללמוד דבר כזה שיר? כן. זה דבר שאתה, יש לך אותו, אין לך אותו. את זה צריכים ללמוד, לא להיות איגויסטים. אבל אני אגיד לך מה, יש שחקנים שמגיעים להרחבה ולא רואים אף אחד בבועטים ולא מוסרים, והרן לבי זה סוג השחקנים שעורי משחק, יודע מתי להכניס את הכדור וגם יודע מתי לבעוט. שבוע שעבר הוא בעט ממרחק וישבת התוצאה, זה הגדולה שלו.